בסדר. לא כל אדם שבא לעולם, לא כל אדם צריך להביא ילדים. נכון. יש כאלה שבגלגול קודם כבר סידרו את העניין הזה והם לא צריכים. שרה אמנו ואברהם אבינו לא הביאו ילדים עד גיל מאוחר. בעל בית הלוי אומר, למה הם נתאחרו? כי הקדוש ברוך הוא רצה שאברהם ושרה לא יפסיקו לעשות את העבודה שלהם לגייר גרים. אם יהיה להם ילדים והם יהיו מטופלים בילדים, לא יוכלו להשקיע את ה-100% בשביל כלל הציבור. לשרה אמנו לא היה בית רחם, לא היה לה רחם. אם היא הייתה עקרה והיא לא יכולה להוליד, בשביל מה צריך לקחת לה גם את הרחם? מספיק שהיא עקרה. בית הלוי מסביר, אם היה לשרה אמנו בית רחם והיא הייתה רק עקרה, היא הייתה מחפשת תרופות בשביל שהיא תוליד, ואז היא הייתה עסוקה בשביל לתרוח להביא ילדים לעולם. ככה שאין לה בית רחם, היא גם לא תחפש עצות איך להביא ילדים, כדי שיוכלו לעשות העבודה. עבודת הקודש שהם עשו הייתה יותר חשובה ממה שיהיה להם ילדים כל משך התקופה שהם חיו עד גיל 100 שנה. אפילו שיצחק אבינו צריך לצאת מהם ולייסד את האומה הישראלית, שיתעכב יצחק אבינו, יתעכב יצחק אבינו, בשביל שאברהם ושרה יספיקו להחזיר בתשובה יותר ויותר. לפעמים נדרש מהאדם עבודה בדרגה יותר גבוהה מלהביא ילדים.